כשהלב בוכה רק אלוהים שומע הכאב עולה מתוך הנשמה אדם נופל לפני שהוא שוקע בתפילה קטנה חותכת הדממה שמע ישראל אלוהי אתה כל יכול נתת לי את חיי נתת לי הכל בעיניי דימה הלב בוכה בשקט וכשהלב שותק הנשמה זועקת שמע ישראל עכשיו אני לבד חזק אותי אלוהי טוב אנחנו בעצם מה שנמצא מאחוריי כאן למטה נקרא אגם אלבנו אגם אלבנו זה אגם שיושב בעצם בתוך לוע של הר געש קדום ולא פעיל אפשר לראות ממש את הצורה של הלוע אתם רואים? ממש לוע אנחנו עכשיו נמצאים בגובה של 430 מטר מעל פני הים כשהעומק של המים הוא 170 מטר פנימה קסטל גנדולפו, העיירה שנמצאת מאחורינו זאת העיירה שיש בה כמעט 9,000 תושבים וכאן נמצא אפיפיור שלושה חודשים בשנה המעון קיץ שלו אנחנו כבר נגיע לכיכר ואנחנו נראה אותו עשה שלו הכאב גדול ואין לאן לברוח עשה שיגמר כי לא נותר בי כוח כשהלב בוכה הזמן עומד מלכת האדם רואה את כל חייו פתאום אל הלא נודע ללכת לאלוהיו קורא על סף תהום שמע ישראל אלוהי אתה כל יכול נתת לי את חיי נתת לי הכל בעיניי דימה הלב בוכה שמה זועקת שמע ישראל אלוהי עכשיו אני לבד נמצאים בכיכר שנקראת פיאצה דלה ליברטה כיכר החירות זהו בדיוק כיכר החופש כיכר החירות ממולנו נמצא מעון הקיץ של האפיפיור המבנה הזה הוא בעצם החזית של הארמון אתם יכולים לראות למטה את השומרים שלו בלבוש ככה צבעוני אמרתי לכם, קצת מזכירים ליצנים אז זה בעצם חלק מהמשמר חזק אותי אלוהי עשה שלא הכאב גדול ואין לאן לברוח עשה שיגמר כי לא נותר בי
5,000 תושבים. פרסקטי, כמו שאמרת לכם, מייצרים פה יין לבן, מאוד מאוד טעים, נפוץ בכל העולם. פרסקטי נבנתה סביב הטירה הזאתי, שנמצאת פה למעלה. הטירה הזאת נבנתה ב-1550, זאת אומרת, אמצע המאה ה-16. ונקראת על שמה של... כן, קסטה, על שם משפחת אלטרד ברדיני, שזאת המשפחה שהתיישבה שם לפני 400 שנה. היום יש שם גלריה לאומנות בפנים, ויש סיור מודרך פעם ביום בערך בגנים למעלה. אבל ברוב הזמן זה סגור. האנדרטה שאתם רואים כאן מאחורינו, זאת אנדרטה לזכרם של הרבה מאוד איטלקים שנהרגו בזמן מלחמת העולם הראשונה והשנייה. יש פה כמה שמות על הלוחות בצדדים. מי שרוצה, אנחנו נלך... כי לא נותר ביקור שווה טובה עמוק בלב רקמתי לחבר לך מילים ומנגינה אלוקיי לא מעט שירים כתבתי ומחקתי אנה שפתיי תפתח לומר לך תודה ואם תרחיב לי המים הזורמים בתוך הים ותפרוס ידיי בכל קצוות עולם איני מספיק לומר תודה